רוב העם הוא בעד היהודית דמוקרטית ולא המשיחית. רוב העם הוא בעד ההיפרדות ולא הסיפוח והטרנספר וכו'. הרי מה שמצאו במנהרות חאן יונס, המסמכים של החמאס, איך שקמה הממשלה שלנו. בינואר הם עושים הערכת מצב החמאס ואומרים וואלה, זו ההזדמנות שלנו לפרויקט הגדול. הם מבינים שהממשלה הזאת תאפשר להם לבצע את הפרויקט הגדול. אני רוצה לצלם את הדברים האלה. אוקיי. כי הם חשובים ואני לא בטוח שהתקשורת הישראלית תתעמקת בהם. אני אשים טייטל על תיאוקרטיה במקום דמוקרטיה. ולא על ימין ושמאל. עד עכשיו התרגלנו לזה שאנחנו חיים במדינה יהודית, דמוקרטית, ליברלית, ברוח מגילת העצמאות. הממשלה הזאת משנה את זה. מי שהשתלט על סדר היום זה מישהו שהוא פחות מוכר לציבור. האיש הכי משפיע היום, זה הרב דוב ליאור. לא מכירים אותו. של אחר, תתפחת הצלחת הדרך של ידידי מודלנו, בן גביר. יש לו שני נציגים מאוד משמעותיים בממשלה. הם מחזיקים את נתניהו, אני כבר לא יודע אם הוא מאמין בדרכם או שהוא בן ערובה שלהם. ולא מאפשר, אתה יודע, הדבר הכי מעשי כרגע שעל פרק, על הפרק. איך מסיימים את המלחמה ברצועת עזה? הביטוי מלחמת מצווה. כן. הוא ביטוי שרץ עכשיו כל הזמן. מה זאת מלחמת מצווה? רן, טבח 7 באוקטובר היה בשבת. ביום שלישי אני ירדתי לעוטף. אנשים חגגו שם את ביאת המשיח. היה אותו רב שראו סרטון שלו. אני אסביר לכם למה זה החודש הכי משמח בחיים. מאז שאני נולדתי כבר יותר מ-40 שנה. מבחינתם, השבעה באוקטובר זה תחילת הגאולה. הנה ההזדמנות למלחמת גוג ומגוג. הרב דוב ליאור ושלוחיו, סמוטריץ', בן גביר, צבי סוכות, לימור ארסון מלך, לאן האנשים האלה רוצים? מה החזון התיאוקרטי? החזון זה שלא תהיה פה רשות שופטת, לא יהיה פה חופש ביטוי. הם התחילו עם זה. מה זה ההפיכה המשטרית? הם התכוונו לממש את ההפיכה המשטרית כדי לשרת גם את התפיסה המשיחית, את חזון הארץ המובטחת שתביא לביאת המשיח. כדי להביא את המשיח, אנחנו צריכים לשלוט בארץ המובטחת. מה זה? מנהר הפרת, עיראק, סוריה, ועד היאור במצרים. וכל השטח הזה צריך להיות נקי מערבים. זו משימתנו כדי להביא את הגאולה. לזה הוא מתכוון, הוא מתכוון. אנחנו שואלים על כבודה של מדינת ישראל שתהיה מדינה יהודית קודם כל. לאחר מכן איזה צורת משטר זה בעיה משנית. נראה הרב הכי קיצוני בהשפעה שלו על הציונות הדתית בעשורים האחרונים. הרב דוב ליאור היה רבה של המחתרת היהודית בשנות ה-80. אותה תוכנית, לחבל בבניין חבלה אנושה כדי שהוא לא יהיה בר שיקולים. זה היה מצליח, הייתה פה מלחמה גרעינית. מה התכוונה לעשות המחתרת? לקרב את ביאת המשיח, והכינו חומר נפץ לפוצץ את כיפת הסלע. מתוך הנחה שכל העולם המוסלמי יקפוץ עלינו, ואז תהיה מלחמת גוג ומגוג. על מדרגות מערת המכפלה פסע לפנות בוקר ברוך גולדשטיין, רב ורופא היישוב, קריית ארבע. דוקטור ברוך גולדשטיין, יימח שמו, הוא תלמידו של הרב דוב ליאור. תגיד לי, אתה דפוק? אתה תולה תמונה של ברוך גולדשטיין בסלון שלך? רצח רבין עושה את זה שוב, תלמיד של הרב דוב ליאור. בן גביר התחיל עם הרב כהנא. היום הרב דוב ליאור זה הרב שלו. מורנו ורבנו גדול הדור, הרב דוב ליאור שליטה. כנס הניצחון בבנייני האומה. מדברים על התיישבות בעזה. הרב דוב ליאור הוא הדובר המרכזי, הוא היחידי שמקבל מחיאות כפיים שכולם קמים. אנחנו צריכים לכבוש את כל ארץ ישראל, שוב תאכל לנו מפי הגבורה. אחת הדרישות של החמאס לשחרור החטופים זה להחזיר בחזרה עקורים מצפון הרצועה. הפך להיות נושא מרכזי. למה? למה זה נמנע? כי מבחינת סמוטריץ' ובן גביר, הנה ההזדמנות שלנו לסלק את הערבים מהרצועה, ליישב אותה ביהודים. קיבלנו על זה החלטה, זה הנושא בבחירות, או אפילו בקבינט קיבלו החלטה. לא, אבל הם מובילים לשם. אם אני אומר לך ששומר חומות זה אירוע ישראלי, אנחנו יזמנו. כי נתניהו הבין שבנט ולפיד אמורים להקים ממשלה. שאחראי לאינטיפאדה הזו הוא איתמר בן גביר. זה התחיל עם ההפגנה של להבה בשער שכם, שהוא ארגן, המשיך בפרובוקציה בשייח ג'ראח. לא הצליח להם, אבל שתבין את הכוונה ועד כמה מוכנים להרחיק לכת. מה שנתניהו מנסה לעשות, מה שהם מנסים לעשות, זה לקחת את התיאוקרטיה, הדמוקרטיה הזה, ולהצמיד אותו לימין שמאל, כי שם הם כבר עושים מרקטינג הרבה מאוד. ברור, המתח הזה בתוך הממשלה, בין המשיחיסטים
לבין הממלכתיים לצורך העניין, בין התפיסה שאני מכיר, עליה נלחמתי, מדינה יהודית, דמוקרטית, ליברלית, כבר מגילת העצמאות, נתניהו לא מכריע כדי לשרוד. זו מלחמה אישית של נתניהו, ואתה אומר שגם הקואליציה שלה, או הכניעה, היא בעצם לחזון של אחד הרבנים הכי קיצוניים בישראל. והם לא רוב. והם לא רוב. וזו התקווה שלי. ולכן אני חושב שחלק מהעניין כרגע זה להורים את האנשים להבין את גודל האתגר בוויכוח הזה בין יהודית דמוקרטית, ליברל, ברוך מגילת העצמאות, מול המשיחית, שזה תיאוקרטיה משיחית, גזענית, פשיסטית, הומופובית, מיזוגנית, נכשלת ומצורעת. זו המלחמה החשובה בחיי כדי להציל את המדינה מפני חורבן בית שלישי.